בליקוטי מוהר"ן רבנו אומר שכל המיניות והקשיים שיש לאדם יש להם תכלית אחת, לעורר עוד יותר את הרצון הפנימי לדבר. כי כל דבר שבא בקלות זה לא יוצר רושם עמוק בתוכנו, זה בא בקלות, הולך בקלות. אבל כאשר אנחנו כוספים לדבר אמיתי, חשוב, שבאמת בורא עולם גם רוצה שנחשוף אליו ושנשיג אותו, על כן משמיים גורמים לאדם שיהיה לו קשיים ומניעות להגיע אל אותו הדבר. והסיבה היא כדי להגביר את הרצון ואת החשק שבתוכנו לדבר הזה. אומר רבנו שעל ידי שאדם לא מתבלבל ולא נופל בדעתו מרוב המיניות והקשיים שהוא רואה, אבל הוא מתחזק עד ברבה בתפילה, ברצונות, ומבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי את זה במתנה, אני לא יכול להשיג את זה, אבל אתה יכול לתת לי את זה. ככל שהאדם יותר מתחזק בזה, למעשה על אותו דבר שאדם רוצה הוא יוצר בתוכו קניין וכלי לקבל את הדבר הזה. לכן שנדע כלל גדול מאוד, שיש מניעות גדולות, הסיבה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתחזק עוד יותר ברצונות, והתחזקות שלנו ברצונות יוצרות בעצם בתוכנו את ההכנה ואת הכלי לקבל את הדבר בשלמות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.